תיק קטן, משל מתוך ספר שמעתי. איזה עשיר יצא מהרכבת והיה לו תיק קטן. והעמיד זה אצל המקום שכל הצוחרים מעמידים שם חבילותיהם, והסבלים לוקחים את החבילות ומביאים אותם למלון, ששם נמצאים הסוחרים. והסבל חשב שבטח תיק קטן היה הסוחר בעצמו לוקח, ולא צריכים לזה סבל, לכן לקח חבילה גדולה. והסוחר רוצה לתת לו סכום קטן, כפי שהוא רגיל לשלם, והסבל לא רוצה לקחת, והוא אומר, הכנסתי למחסן של המלון חבילה גדולה שנתעייפתי מאוד, ובקושי סחבתי את החבילה שלך, ואתה רוצה לתת לי סכום פעוט עבור זה? זה נמשל, בזמן שאדם בא ואומר, שהוא נתן נגיעה גדולה, אומר לו הבורא, לא, החבילה שלי לקחת, אלא חבילה ששייכת למישהו אחר. היות שאתה אומר שיש לך הרבה הרבה נגיעה, בטח שיהיה לך בעל בית אחר שבשבילו עבדת, לכן לך אליו שהוא ישלם לך. כי מי שעובד אצלי אין לו שום נגיעה, אלא להפך תענוג והתרוממות רוח.